שלום יושבת ראש האופוזיציה, חברת הכנסת ציפי לבני, שלום גברתי. שלום רב. את מתעוררת הבוקר, רואה את הכותרת הזאת, מה עובר לך בראש? נשיא על הכוונת. עוד מוסד שראש הממשלה מחליט מטעמים אישיים להרוס. אפשר לעשות דיון אמיתי בשאלת שיטת הממשל בישראל, דרך אגב גם הוגשו על ידי בעבר הצעות חוק שעוסקות בזה. זה מעולם, מעולם, מעולם. לא היה אירוע אישי, אירוע של הכפשות, אירוע שבו בעצם אנשי נתניהו הופכים כל דבר ממלכתי לדבר אישי. אבל אולי באמת יש להם איזשהו מידע שמישהו, הם כנראה טוענים שזה גדעון סער, רקח מזימה עם בית הנשיא והם חייבים לעצור אותה. תראי, התפיסה של ראש הממשלה שבה כולם נגדו, יש לזה באמת שם בפסיכולוגיה רפואית. האירוע הזה הוא לא אירוע חד פעמי. זה ראש ממשלה שעסוק למכור לכולם שהוא קורבן שיטתי של כל המערכות במדינת ישראל, ולכן צריך להשמיד את כל המערכות במדינת ישראל, להטיל בהם דופי, לזרוק עליהם רפש, והוא לא עושה הבחנה אם זה נשיא, רמטכ"ל, משפחות שכולות, מפכ"ל משטרה, נשיאת בית המשפט העליון. הדבר הזה חייב להיפסק. ואחרי שזה ייפסק, נוכל לעשות עניינים מניינים בהצעות חוק. נקודה. כן, אז את אומרת שאין שחר לדברים וזאת מתקפה. לא, זה לא, לא, אני, סליחה. אני לא יודעת. אבל את מכירה את הגורמים האלה היטב, את חושבת שיש איזושהי קונסטלציה שבה גדעון סער והנשיא חברו יחד? לי יש, כל השיח הזה שאתם מנהלים עכשיו, זה בדיוק השיח שנתניהו רוצה שתנהלו. לי אין שום ספק ביושרתו של נשיא מדינת ישראל, ולכן כשאני שומעת קשקושים כאלה, אני קודם כל אומרת שזה קשקוש, אבל אחר כך אני כועסת, כי אני כועסת על מי שמנסה לייצר חוסר אמון מוחלט בנשיא המדינה, או בשופטים, או במפכ"ל המשטרה, או במשטרה בכלל. הדבר הזה חייב להיות מובן. קודם כל, יש לנו אמון במערכות, ומי שרוצה להרוס את המערכות ואת אמון הציבור בהם, זה ראש הממשלה לצרכיו האישיים, דרך כל אלה שמשרתים את הצרכים האלה בכנסת. לדעתך מדובר, גברתי, לדעתך שאת שומעת את האמירות האלה של לשכת נתניהו, את חושבת שזה מדובר בהסתה? זה מגיע לשם או ש... אני חושבת שזה גועל נפש. אני חושבת שזה פגיעה במוסדות השלטון במדינת ישראל בשביל להישאר בשלטון. ואת העמדה הזאת אחזור ואומר באופן ברור. היכולת שלנו לקיים דיון ענייני הופכת לאפס כשהממלכתיות נשברת. ותפקידנו לומר את זה, ותפקידנו קודם כל להחזיר את אמון הציבור במערכות, ואז לעשות דיון ראוי, מהי שיטת הממשל הנכונה למדינת ישראל, לא מהי שיטת הממשל הנכונה לנתניהו. יושבת ראש. שנייה, השאלה האחרונה בדיוק מבקשים ממני לשאול, שהחוק היום בעצם מאפשר לנשיא שיקול דעת רחב, עכשיו רוצים לתקן את החוק, כדי להפקיד את הרכבת הממשלה בידי מפלגות. אני את לא מסכימה עם זה שצריך שנות? אבל אני חוזרת ואומרת. אני עצמי הגשתי בעבר הצעות חוק שעוסקות בהליך הרכבת ממשלה ובשיטות ממשל. אין לי שום כוונה לקיים את הדיון הזה על רקע הרפש שראש ממשלה ובאי כוחו הטילו בנשיא מדינת ישראל. כשיגמר כל הספין הזה, נעבור לדיון אמיתי. היום אני לא מתכוונת להיכנס אליו. אוקיי. יושבת ראש האופוזיציה, חברת הכנסת ציפי לבני, תודה. תודה רבה.